הנושא שלנו היום הוא תהליך המוות, כפי שמתואר במקורות הקבלה. מה נאמר ומה נגיד לגבי תהליך המוות? תהליך המוות הוא תהליך שאפוף מסתורים, זו אחת התופעות המסתוריות ביותר שקיימות בבריאה. תהליך המוות אפוף הרבה מיתוסים, הרבה אגדות בכל התרבויות והעמים, כאשר המאפיין העיקרי, המאפיין הייחודי של תהליך המוות זה הפחד. הפחד מפני החידלון, החידלון שאדם הולך ולא חוזר. ולכן בכל התרבויות ובכל העמים אנחנו מוצאים הרבה סמלים, סמלים של פחד בדמות של גולגלות וכדומה. אמר פרופסור ליבוביץ', ובזה הוא מיצא את הבעיה, שהלידה זה שער המוות. ברגע שהאדם נולד, הוא הולך וצועד לקראת המוות. ברגע שהאדם נולד, הופכים את שעון החול, הגרגירים מתחילים ליפול, אחד אחרי השני, והאדם צועד למקום הכי בטוח שלשם הוא בוודאי יגיע, וזה המוות. זו בעצם מוקד הבעיה. ישנה בעיה נוספת, שאם אנחנו הולכים לקראת חידלון, שהרי המוות הוא חידלון, אז איזו משמעות יש לחיים שלנו? הרי כל מה שנצבור בחיים, כל ההנאות העולם הזה, כל הכבוד, כל הערכה, כל הבניינים שנבנה, בסופו של דבר לא יישאר מהם שום דבר. ולכן כאשר מדברים על המוות, מקשרים את זה תמיד למה שנקרא חידת החיים. חידת החיים היא אותה חידה שהפילוסופים והפסיכולוגים מתלבטים בה, שהיא בעצם תהיה על משמעות החיים. חידת החיים פירושה החידה ששואלת בשביל מה אנו חיים, מה המטרה, מה התכלית של החיים שלנו. בואו נתקדם ונראה איך התמודדו עם המוות לאורך הדורות. בפילוסופיה היוונית מובאת דעתו של סוקרטס, מביא אותה במקרה הרמב"ן בספרו תורת האדם, במאמר של תורת האדם, וכך הוא מביא בשם סוקרטס. מי שיודע שהוא נוסע מהעולם, אין לו טעם לדאוג בעולם הזה, או להתאמץ ולהשקיע עבור חיים בעולם הזה. ככה אומר סוקרטס. כלומר, מי שיודע שהוא הולך לקראת האבדון ולקראת החידלון, אין לו שום טעם לשום דבר בעולם הזה. לא דאגה, לא מאמץ ולא השקעה. יותר מכך, אומר הפילוסוף דיאגנוס, מובא בספר גשר החיים לרב טיקוצ'ינסקי, ככה סיפר דיאגנוס, שהוא ביקש מתלמידיו שלאחר פטירתו יפזרו את גבייתו על השדה, על פני השדה. אמרו לו תלמידיו, רבינו, יבואו הציפורים ויאכלו את גופך, והרי זה לא מכובד לאדם כמוך שתבואנה הציפורים ותאכלנה את גבייתך. אמר להם דיאגנוס, אל תדאגו תלמידי היקרים, אני אגרש את הציפורים. אמרו לו תלמידיו, אבל רבינו, אחרי שנפזר אותך על פני השדה אתה כבר תהיה מת. איך תצליח לגרש את הציפורים? ענה להם דיאגנוס, אם כך, אם אני כבר ימות, אין זה משנה שום דבר. תמצית הפילוסופיה היוונית זה להגיד שכל החיים שלנו אין להם שום ערך ושום משמעות, כיוון שאנחנו ממילא הולכים לקראת החידלון. וזו בעצם בריחה מהבעיה ולא התמודדות עם הבעיה. שהרי הבעיה אומרת שאדם הולך לקראת החידלון ואיזה משמעות יש לחיים שלו. הפילוסופים היוונים אמרו, באמת אין משמעות לחיים. לכן מה נעשה? זה לא משנה. ומה כן עושים למעשה כתוצאה מתפיסת עולם זו? מגיעים לתפיסת עולם של הדוניזם. אם אנחנו ממילא הולכים לקראת האבדון והחידלון, בואו ננצל את העולם הזה בצורה המקסימלית. אכול ושתו כי מחר נמות. זו בסיס תפיסתה של הפילוסופיה היוונית שנקראת בשם הדוניזם. במשך הזמן תפיסת עולם זו רק הלכה והתגבשה ולבשה צורה ופשטה צורה, אבל בסופו של דבר גם הפסיכולוגים והפילוסופים לאורך הדורות עד הדור שלנו נקטו באותה גישה עם לבושים שונים. תמצית דעתם של הפילוסופים והפסיכולוגים בתקופה שלנו לגבי השאלה איך מתמודדים עם משמעות החיים ואיך מתמודדים עם התופעה שאנחנו הולכים לקראת החידלון, זה במילות הקסם הגשמה עצמית. זאת אומרת, תעשה מה שאתה רוצה בעולם הזה, כיוון שממילא אין שום ערך לחיים, תתפוס מה שאפשר בעולם הזה, תגשים את עצמך בצורה המקסימלית, תמצא את החיים, את העולם הזה, בצורה המקסימלית, ויותר מכך אומרים הפילוסופים והפסיכולוגים, אין לנו מה לומר לך. נמצא שלכל אורך הדורות בסופו של דבר לא התקדמנו אפילו צעד אחד מאז ההדוניזם. בסופו של דבר,
כל תפיסות עולם הפילוסופיות יכולות להגיד לנו רק שצריך לברוח מהבעיה. אין שום התמודדות אמיתית עם הבעיה של המוות, אלא רק בריחה לעבר מיצוי הנאות העולם הזה בצורה המקסימלית. ניגש עכשיו לספרי הקבלה ונראה איך הם מתארים את תהליך המוות, ולפני זה צריך להקדים הקדמה מאוד חשובה שגם היא מקורה בספרי הקבלה, וזה ההיסטוריה האנושית, ההיסטוריה האנושית על פי ספרי הקבלה. וכך כתוב בספרים, והדברים נמצאים באופן מתומצת ומרוכז בספרו של הרמח"ל דרך השם. למה נברא העולם ולמה נברא האדם, אלו שתי השאלות היסודיות שצריך לשאול כאשר אנחנו מדברים על ההיסטוריה האנושית והבריאה. בורא העולם, כתוב בספרי הקבלה, ברא את האדם וברא את הבריאה בשביל להיטיב לאדם, רק בשביל להיטיב לאדם. ומהי אותה הטבה שבורא העולם רוצה להיטיב לאדם? הטבה זו היא קרבה לבורא. וההנאה שיש לאדם בקרבת הבורא זו הנאה שאנחנו יכולים רק לדמיין אותה ולתת לה משלים ודימויים. ואם האדם ייקח את ההנאות בעולם הזה, ההנאות הרוחניות, שכידוע הן גדולות מהגשמיות, ייקח את ההנאות הרוחניות הגבוהות ביותר ויכפיל אותן פי כמה אלפים, אז הוא יגיע לאותה הנאה רוחנית שהיא קרבה לבורא העולם. וזו תכלית הבריאה, בשביל מטרה זו בורא העולם ברא את הבריאה וברא את האדם. איך מגיעים לאותה הטבה, לאותה קרבת הבורא? כתוב בספרים שאדם בכוחות עצמו, על ידי מאמצים אישיים, על ידי מאבק בתוכו, הוא מצליח לאט לאט להתקדם ולהתקרב לבורא העולם, על ידי מנגנון שנקרא בחירה חופשית. כלומר, האדם בבחירתו החופשית יכול להתקרב יותר ויותר לבורא עולם ולהשיג בכוחות עצמו את אותה הנאה שבורא עולם מייעד לו. ונאמר בסוגריים שהסיבה שבורא עולם ברא את האדם באופן שהוא ישיג את ההטבה בכוחות עצמו ולא יקבל את זה כמתנת חינם, היא כדי שהאדם יהיה דומה לבורא עולם. וכפי שבורא עולם שום דבר לא מכריח אותו ואין הוא מוכרח על ידי שום פעולה, אלא הוא פועל בכוחות עצמו לבדו, כך האדם גם כן, בורא העולם רצה שהוא יפעל לבדו על ידי בחירה חופשית ושום דבר לא יכריח אותו. וכדי שמנגנון זה ומבנה זה יצא לפועל, האדם נברא עם שתי מערכות שונות ומנוגדות, גוף ונשמה, חומר ורוח. כאשר הגוף והחומר מושכים את האדם להתרחק מבורא העולם, והנשמה והרוח מושכים את האדם להתקרב לבורא העולם. ועיקר עבודת האדם, עיקר תפקידו ותכליתו של האדם בעולם הזה, זה להטות את עצמו לכיוון הרוחניות, להגביר את שליטת הנשמה על הגוף. וכאשר האדם יצליח להגביר את שליטת הנשמה על הגוף, כפי אותו ערך שכך הוא יצליח להגביר את הנשמה, ככה הוא יקבל שכר, כלומר, ככה הוא יזכה לקרבת הבורא. ולכן, כדי להגיע לתכלית זו, ישנם שני זמנים שונים. וזמן אחד הוא הזמן הראשון, הוא זמן העבודה. הזמן שבו האדם נמצא במאבק בין גוף ובין נשמה, זמן שבו האדם צריך לנסות ולהשתדל להגביר את שליטת הנשמה על הגוף, והזמן הזה הוא זמן קצוב, הוא זמן קצר, והוא זמן מוגדר. זמן שונה לאחר מכן, מספר 2 בסדר ההשתלשלות, הוא זמן קבלת השכר. הזמן שבו האדם יקבל שכר, כלומר יקבל את אותה הנאה שבורא העולם רצה לתת, את קרבת הבורא, יקבל את השכר הזה, והשכר הזה הוא נצחי. זאת אומרת, זמן קבלת השכר הוא זמן נצחי, בלתי מוגבל ובלתי קצוב. וכדי ששני הזמנים האלה יוכלו להתקיים, בורא העולם גם ברא שתי מערכות שונות בעולם ובבריאה. בזמן העבודה, הזמן הראשון, האדם קיים במה שנקרא העולם הזה. זה העולם שבו שליטת הנשמה והגוף שולטות במידה שווה. כלומר, אין לגוף שליטה יתרה על האדם ואין לנשמה שליטה יתרה על האדם. שניהם שולטים במידה שווה, והאדם צריך על ידי הבחירה החופשית להגביר את שליטת הנשמה על הגוף. הזמן השני, המערכת השנייה נקראת מערכת העולם הבא, זו מערכת שונה לחלוטין מהעולם הזה. העולם הבא הוא עולם השכר.
עולם שבו הנשמה בלבד שולטת, כיוון שזה מקום וזה זמן שבו בורא העולם רוצה לתת לאדם שכר, היינו קרבת הבורא, וכל זמן שהגוף שולט, האדם לא יכול להתקרב לבורא העולם, ולכן בעולם הבא, בעולם קבלת השכר, הנשמה בלבד שולטת, והגוף נגרר אחרי הנשמה. כלומר, גם בעולם הבא ישנו גוף, אבל הגוף נגרר לחלוטין, כפי שהבגד נגרר אחר האדם בחיי העולם שלנו. ומי שמתבונן בדברים רואה שיש כאן נקודת מהפך בתפיסת העולם שלנו, כיוון שאנחנו תופסים את החיים שלנו בעולם הזה כחיים עיקריים, כחיים מרכזיים שבו מתמקדת כל מהות החיים שלנו. וכיוון שאדם תופס את עיקר החיים שלנו בעולם הזה, ולא יודע ולא נותן משמעות בכלל למערכת של עולם הבא, הוא תופס את הכל בפרספקטיבה של העולם הזה. אבל כאשר אדם מתבונן בעניין ובתופעה שיש עולם הבא, יש עולם נצחי, יש עולם הבא שהוא בעצם תכלית הבריאה, ושם נמצא עיקר תכליתו של האדם, אז נקודת המבט שלו על כל החיים משתנים לחלוטין, והדברים האלה יתבארו בהמשך. כאשר אנחנו מתבוננים על תכלית הבריאה הזו, וזו תכלית הבריאה שאדם נולד לתוכה, והאדם הראשון נברא לתוך התכלית הזו, לתוך המערכת הזו, אז אנחנו רואים שבכל המערכת הזו, בכל תכלית הבריאה הזו, כפי שתיארנו כרגע, לא מוזכר בכלל העניין של המוות. המוות בכלל לא מוזכר, בכלל לא קשור לכל המערכת של הבריאה הזו, ולתוך המערכת הזו, מערכת ללא מוות, נברא האדם הראשון. אבל האדם הראשון, לאחר שהוא נברא ונולד לתוך מערכת כזו, קרה מה שמתואר בספר התורה ובמדרשים, שנקרא חטא האדם הראשון. ואני רוצה לתאר בפניכם מה הייתה המציאות הרוחנית של האדם הראשון לפני החטא, ומה הייתה המציאות הרוחנית לאחר החטא, וככה נוכל להתקדם ולהבין יותר איך המוות נכנס בכלל למערכת של הבריאה, שהרי כפי שראינו תהליך המוות בכלל לא מוזכר. יש עולם הזה שזה עולם העבודה, עולם של מאבק בין גוף ונשמה, ויש העולם הבא, עולם קבלת השכר, שאדם יקבל ויזכה לקרבת הבורא כפי מה שהצליח להגביר את הנשמה על הגוף. ובכן, האדם הראשון לפני החטא היה במציאות שנקראת מציאות של אמת ושקר. כלומר, האדם פעל ותפקד במערכת של ניתוח שכלי קר, במערכת של ניתוח שכלי בלבד, ללא יצרים, ללא רצונות גשמיים כפי שאנחנו מכירים. ניתוח לוגי, הגיוני, קר של כל דבר שעמד בפניו. ולכן לדוגמה, בשביל להבהיר את הדברים, אם האדם הראשון היה יודע ומשיג בשכלו שלעשן סיגריות זה דבר שמזיק לבריאות, האדם הראשון לא היה נוגע בסיגריה. לא הייתה לו שום תאווה, לא היו לו שום יצרים, לא היה לו שום מנגנון שמשך אותו לכיוון התאוות והיצרים כפי שאנחנו מכירים. אם נרצה לומר ולתאר את הדברים בדימוי ובמשל, היינו אומרים שהאדם היה מתפקד במערכת של אני מבין, וכפי מה שהאדם הבין, ככה הוא פעל. וכיוון שלא היה שום גורם בתוך האדם, שום יצר שמושך אותו, לכן כפי שמסופר בספר התורה, הרע, הכוח המפתה, הכוח שבא לנסות את האדם ולהעמיד אותו בניסיון, בא מבחוץ בדמות של נחש. והנחש הזה הוא גם כן סמל למערכת רוחנית עצומה, שלא נוכל לפרט אותה כרגע, אבל רואים שהרע, הכוח המפתה והמעמיד את האדם בניסיון, בא אליו מבחוץ ולא בתוכו. זו הייתה מציאות של האדם הראשון לפני החטא, מציאות של אמת ושקר, ניתוח שכלי ולוגי. לאחר שאדם אכל מעץ הדעת, ותכף נסביר מה הייתה אותה אכילה, אבל לאחר שאדם אכל מעץ הדעת, קרה דבר ששינה את הבריאה לחלוטין. אחר שאדם אכל מעץ הדעת, הרע התערבב בתוך אישיותו של האדם, ולכן האדם כבר לא פועל על פי מושגים של אמת ושקר, על פי ניתוח שכלי קר,
אלא הוא פועל על פי מושגים של טוב ורע. זה לא כבר אותו אדם שאומר אני מבין, אלא זה אדם שאומר אני רוצה. ואם לפני האדם הראשון, כדוגמה וכמשל, היינו מביאים את אותה סיגריה, ואדם היה מבין בשכלו שסיגריות מזיקות לבריאות, אבל מצד שני היה לו הפיתוי של הכוחות היצריים שלו שאומרים לו אני רוצה לעשן, האדם כבר היה במאבק בין הכוח השכלי לבין הכוח הבהמי שלו. ולאחר עץ הדעת, לאחר האכילה מעץ הדעת, האדם נמצא במערכת שנקראת מערכת של טוב ורע. ולכן עץ הדעת נקרא עץ הדעת טוב ורע, שהרי דעת בלשון הקודש, בלשון חזה, זה לשון של חיבור. לאחר האכילה מעץ הדעת, טוב ורע, הטוב והרע התחברו עכשיו בתוך אישיותו של האדם, והאדם הוא כבר לא יצור שחי במערכת של אמת ושקר, אלא במערכת של טוב ורע. ואם תשאלו איפה בחירת האדם הראשון במערכת כזו לפני החטא, עם כל הניתוח של האדם הראשון וכל ההבנה שלו, זה ניתוח שכלי של אני מבין, איך בכלל האדם הראשון הגיע לחטא, ואיפה היה המאבק בין גוף ונשמה. הדברים, התשובה לשאלה הזו, הדברים מוסברים בספרו של הרב דסלר, מכתב מאליהו, וכך הוא מסביר. הבחירה של האדם הראשון הייתה בחירה בדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, והיא באמת הייתה בחירה במערכת שכלית ללא יצרים. האדם הראשון קיבל מצווה אחת, מצווה אחת שכללה את כל המצוות שאנחנו מכירים היום. המצווה הזו, מהותה הייתה לא לאכול מעץ הדעת, כלומר, להימנע מכל דבר שירחיק את האדם מהשגת תכליתו, ירחיק את האדם מהגברת הנשמה על הגוף, וזה היה אכילה מעץ הדעת. האדם הראשון הצטווה לא לאכול מעץ הדעת, לא לחבר את אותם כוחות של טוב ורע לתוך האישיות שלו, ועל ידי כך להשיג קרבת הבורא, ועל ידי כך לא להיכנס לשום מערכת שתרחיק אותו מקרבה לבורא העולם. כלומר, היה כאן בעצם ציווי שכלי, ציווי שכלי לאדם הראשון, אל תיכנס לניסיון של עץ הדעת. אבל האדם הראשון, במערכת השכלית שלו, רצה להגביר את הנשמה על הגוף מתוך מערכת יותר קשה, מתוך נקודה יותר נמוכה, מתוך ניסיון יותר קשה, ולכן האדם הראשון הבין בשכלו שגם אם הוא יאכל מעץ הדעת ויכניס את המערכת של טוב ורע לתוך האישיות שלו, משמה, דווקא משמה מהנקודה הנמוכה והקשה, דווקא משמה חשב האדם הראשון שהוא רוצה להגיע לקרבת הבורא, לרדת לנקודה הנמוכה ביותר ומשם להתקרב לבורא עולם. וזה בעצם היה חטאו של האדם הראשון. האדם הראשון היה לו ניצוץ של עצמיות, ניצוץ של מחשבה עצמית, ועם המחשבה העצמית הזו הוא פעל על פי שכלו בניגוד לציווי שהוא קיבל מבורא עולם. זה היה חטאו של האדם הראשון, וזה ההסבר היכן הייתה בחירתו של האדם הראשון. ולכן לאחר חטא האדם הראשון, בעצם האדם והעולם כולו נמצאים במציאות של ערבוב טוב ורע, שרעץ הדעת טוב ורע זה הערבוב של טוב ורע בתוך אישיותו של האדם. האדם והעולם לאחר חטא האדם הראשון שקועים ומשוקעים בחומריות. לפני חטא האדם הראשון, אם אדם באמת היה עומד בניסיון, הבריאה הייתה מגיעה לתכליתה ביום השביעי. הבריאה הייתה מגיעה לתכליתה ולסיומה כבר ביום השביעי. אבל אחר שאדם הראשון חטא, צריך עכשיו להחזיר את הבריאה אחורה למצב של אדם הראשון לפני החטא. צריך לחזור ולהפריד את הטוב והרע מאישיותו של האדם ומכל הבריאה כולה. ולצורך התפקיד הזה והמשימה הזו, קיבלנו 6,000 שנה כנגד אותם ששת ימי הבריאה. ולאחר 6,000 שנה העולם יגיע לתיקונו, כאשר כל אחד מהמין האנושי ומבני האדם יש לו תפקיד להחזיר חזרה את העולם למצב של אדם הראשון לפני החטא. וכדי להחזיר את העולם ואת הבריאה למצב של אדם הראשון לפני החטא, כאמור, צריך להפריד את הטוב והרע מאישיותו של האדם ומכל העולם כולו. וצריך עכשיו לברר ולבדוק איך באמת מפרידים את הטוב והרע מאישיותו של האדם ומהעולם. והתשובה לכך, שהיא מרכז ההרצאה שלנו, זה תפקידו
של המוות. תפקידו של המוות זה להפריד את הטוב והרע מאישיותו של האדם ומהעולם כולו, ולהחזיר את כל הבריאה למצב של אדם הראשון לפני החטא. נסביר את הדברים ונביא לכם ציטוט משער הגלגולים של האר"י הקדוש, וכך הוא מסביר את הדברים. דע לך, הוא אומר, האר"י הקדוש, שעל כל עבירה שאדם עושה הוא יכול לחזור בתשובה בעולם הזה. אבל הזוהמה והקליפה שנדבקה בכל הנשמות כאשר חטא האדם הראשון אינו תלוי בתשובה, ומוכרח האדם למות, ואחר כך יתוקן הפגם ההוא על ידי המיטה. ובזה תבין, אומר האר"י הקדוש, עניין של חיבוט הקבר, וזה עניינו. כי אחר מיטת האדם ואחרי קבורתו באפר הארץ, אז תכף ומיד באים ארבעה מלאכים ומשפילים קרקע הקבר ומעמיקים אותו למטה, ונשאר חלל בקבר כשיעור קומת האדם הנקבר שם, ואז מחזירים נפשו בגופו כמו בחייו. כלומר, לאחר שאדם נפטר, זו מערכת רוחנית כמובן, צריך לדעת את זה, מעמיקים את הקבר באופן שאדם יוכל לעמוד זקוף קומה. והטעם, ממשיך האר"י הקדוש ואומר, הוא לפי שהקליפה היא דבוקה עדיין וקשורה עם הנפש ועם הגוף, ואיננה נפרדת מהם, ולכן צריך שיחזור נפשו בגופו ביחד. כלומר, מחזירים את הנשמה לתוך הגוף ביחד. ואז המלאכים הנזכרים, אותם ארבע מלאכים שמעמיקים את הקבר, אוחזים בו כל אחד מקצה ומנערים אותו, וחופתים אותו במקלות של אש, כדרך שאוחזים בטלית בשתי קצוותיה, ומנערים אותה מן האבק הנדבק בה, עד שנפרדה מהם הקליפה ההיא לגמרי. ולכן נקרא חיבוט הקבר כאדם שחובט טליתו ומנערה, ועל כן צריך להעמיק הקבר כדי שיהיה מקום וחלל לנערו ולחובטו. ככה אומר האר"י הקדוש בשער הגלגולים, ומשמעות הדברים היא כך. כיוון שהאדם, אחרי חטא האדם הראשון, גרם לכך שהטוב והרע יתערבבו בתוך אישיותו של האדם, והערבוב הזה בלשון ספרי הקבלה זו קליפה חזקה מאוד וקשה מאוד, לכן אי אפשר להפריד אותה בעודו האדם בעולם הזה, ולכן צריך את התהליך הרוחני הזה, ואני מדגיש, תהליך הרוחני הזה שנקרא חיבוט הקבר, שהוא מתרחש לאחר פטירת האדם, כדי שיהיה אפשר להפריד את הטוב והרע, את אותה קליפה בלשונו של האר"י הקדוש, להפריד את הטוב והרע מאישיותו של האדם, וזה יכול להתרחש רק לאחר תהליך המוות. ולאחר שאדם נפטר ועובר את התהליך הזה, כתוב בספרי הקבלה שגופו של האדם נשאר באפר, נשמתו של האדם עולה ומגיעה למקום שנקרא עולם הנשמות, ושם הנשמה מחכה וממתינה עד לתהליך של תחיית המתים. ובתהליך של תחיית המתים, לאחר שהבריאה תגיע לתכליתה, בתחיית המתים הנשמה חוזרת חזרה לגוף. הנשמה חוזרת לאותו גוף שאיתה היא עשתה את התפקיד שלה. היא חוזרת לגוף, וזה התהליך שנקרא תחיית המתים, ואז חזרנו למצב של האדם הראשון לפני החטא, ואז בתחיית המתים האדם יכול לקבל את השכר, להגיע לאותה תכלית של קרבת הבורא. אם כן, נמצאנו למדים שישנם שלושה שלבים בחיי האדם. אף על פי שבתחילת הבריאה היו רק שני שלבים, להזכירכם, העולם הזה והעולם הבא, העולם הזה עולם העבודה וההשתדלות, העולם הבא עולם קבלת השכר, לאחר חטא האדם הראשון נוסף שלב נוסף, התווסף שלב נוסף למערכת, שהוא תהליך המוות, שלב שבו הנשמה נפרדת מהגוף בין העולם הזה לבין העולם הבא, שלב נוסף שנכנס באמצע, שלב שבו הנשמה נפרדת מהגוף, הנשמה והגוף עוברים את התיקון שלהם בשביל להפריד את הטוב והרע, ולאחר מכן הנשמה חוזרת חזרה לגוף, וחוזרים חזרה לתהליך שנקרא עולם הבא, למערכת של עולם הבא. אם כן, ישנם שלושה שלבים. העולם הזה, העולם שבו ישנו מאבק בין גוף לנשמה, שבו האדם צריך להשליט את הנשמה על הגוף. השלב השני, השלב שבו הנשמה נפרדת מהגוף,
כל אחד הולך למקומו, ובשלב הזה יש תיקון לחטא האדם הראשון על ידי חיבוט הקבר ושאר תהליכים של גלגולים, נשמות וכדומה, שלא ניכנס להם כרגע. השלבים האלה מתקנים את המערכת הרוחנית שנוצרה כתוצאה מחטא האדם הראשון. ישנה הפרדה של הטוב והרע, ולאחר מכן השלב השלישי זה תחיית המתים, שהנשמה חוזרת חזרה לגוף, ושלב שבו האדם מקבל את השכר. וכאשר הדברים האלה ברורים, בואו נסתכל קצת, ממש מעט מאוד, בפסוקי התורה, ונראה איך שהפסוקים בתורה מתארים את כל הדברים בצורה מדויקת, ולא כפי שחושבים אנשים מסוימים שיש כאן סיפורי אגדות וסיפורי שעשועים בלבד. כתוב בבראשית בפרק ב' ויקח השם את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. מה האדם היה צריך לעשות בגן עדן? ודאי הוא לא היה חקלאי, שרי כתוב במדרשים שהוא קיבל את כל צרכיו מהעולמות הרוחניים העליונים. אלא לאדם היו שתי מצוות בלבד. מצווה אחת חיובית, להימנע מאכילת עץ הדעת, ומצווה אחת שלילית, לא להיגרר אחר הניסיון של עץ הדעת. ולאחר מכן כתוב שבורא עולם הזהיר את האדם ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל. עץ הדעת טוב ורע, כפי שהסברנו, זה ערבוב וחיבור של טוב ורע לתוך אישיותו של האדם. ולמה? כתוב בפסוק לא תאכל ממנו כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. והרי האדם לא מת אחרי שאכל מעץ הדעת. והרי זה כתוב פירוש בתורה מות תמות, אלא פירוש הדברים כמו שהסברנו. בורא העולם ציווה את האדם לא לאכול מעץ הדעת, כי לאחר שהוא יאכל מעץ הדעת, הוא יצטרך, הוא יאלץ לעבור את התהליך של המוות, שהרי הוא לא מת, הוא רק יצטרך עכשיו לעבור את התהליך של המוות, בשביל להפריד את הטוב והרע. וכל מי שקורא את המשך הפסוקים ומתבונן, רואה שהתורה דיברה ברובד רוחני מאוד עמוק, ובוודאי לא סיפורי אגדות ושעשועים כפי ש... יש אנשים ואסכולות שמקובל אצלהם שזה כך. אם כן, נסכם את תפיסת התורה, את תפיסה של ספרי הקבלה לגבי תהליך המוות. המוות הוא בעצם שלב אמצעי בין זמן העבודה לבין זמן קבלת השכר. המוות הוא למעשה תחנת מעבר בין העולם הזה לבין העולם הבא. המוות, כתוב בספר הזוהר, המוות הוא סך הכל החלפת לבוש. האדם מחליף את הלבוש של העולם הזה בלבוש של עולם הנשמות. המוות, כתוב בספרי הקבלה, זה שיבה למקור. האדם חוזר חזרה למקורו, וחוזר חזרה לעולם הנשמות. המוות זה בו השלב שהנשמה נפרדת מהגוף. כתוב במדרש, בדברי חז"ל, נולד אדם, מונים לו למיטה. כאשר האדם נולד, מתחילה הספירה לקראת המוות. מת אדם, מונים לו לחיים. שאדם נפטר מונים לו לחיים, אז מתחילים בעצם חייו של האדם. עוד כתוב בספר הזוהר שהמוות זה דבר טוב. על הפסוק בתורה וירא השם את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, הפסוק בספר בראשית אומר הזוהר מה זה טוב מאוד, זה המוות. שהרי המוות בסופו של דבר מביא את האדם לתכליתו. המוות, כתוב בספרי הקבלה, המוות זה צער הגוף ושמחת הנשמה, שהגוף מצטער והנשמה שמחה, שנשמתו של הצדיק מתאווה, מתי תצא מעולם ההבל הזה, מעולם החומריות, להתענג בעולם העידון, בעולם הרוחני, ובשעת יציאת הנשמה היא שמחה, ולכן נקרא יום פטירתו של הצדיק הילולה, הילולה מלשון שמחה. ועוד כתוב ש... בזמן פטירת האדם זה בעצם התפשטות הלבוש החומרי והתלבשות של הנשמה בלבוש רוחני. ואם כך, אם המוות הוא סך הכל שלב מעבר בין העולם הזה לעולם הבא, והוא דבר טוב מאוד שהנשמה משתוקקת עליה, למה בעצם לא נרוץ לעבר המוות? אם המוות באמת דבר טוב, אז באמת היינו צריכים לוותר מיד על כל חיים, החיים שלנו בעולם הזה, ולרוץ לעבר המוות. אבל ודאי שהדברים אינם כך, ובואו נזכר מה שדיברנו בתחילת השיחה לגבי תכלית הבריאה. העולם נברא והאדם נברא כדי שתהיה לו מערכת של
הגברת הנשמה על הגוף. האדם נברא כדי שיוכל להגביר את הנשמה על הגוף, לבנות לעצמו בעולם הזה מערכת רוחנית. וכפי אותה מערכת רוחנית שאדם בונה לעצמו בעולם הזה, בעולם העבודה, בעולם שבו ישנו מאבק בין גוף לנשמה, כפי שאדם הצליח לבנות לעצמו מערכת רוחנית, ככה בעולם הבא, בעולם קבלת השכר, הוא יזכה לקרבת הבורא. ולכן האדם במערכת כזו היה רוצה להישאר בעולם הזה כמה שיותר, שהרי בעולם הזה האדם אוסף לעצמו מערכות רוחניות, הוא בונה לעצמו מערכות רוחניות שהוא יהנה מהם בעולם הבא. האדם היה רוצה להישאר בעולם הזה כמה שיותר, לא בשביל הנאות חולפות, הנאות חומריות חולפות, אלא בשביל בעבור לבנות לעצמו חיי נצח. ועל המערכת הזו הביא החפץ חיים משל נפלא שיסביר את הדברים. היה עבד נאמן למלך שהמלך הכיר במסירותו והחליט לפתוח בפניו את אוצר המלך משמונה בבוקר עד שתיים בצהריים. ואמר המלך לעבדו הנאמן, אוצר המלך פתוח בפניך, תיקח כמה שאתה רוצה ומה שאתה יכול לקחת בין השעות שמונה לבין שעה שתיים בצהריים. ובא למחרת בבוקר העבד הנאמן עם חביות וסקיות וסקים ונכנס לאוצר המלך והתחיל למלא כמה שיותר. והמלך שהיה מלך פיקח ורצה להעמיד את עבדו בניסיון, הזמין נגן לפתח האוצר של המלך, שהרי הוא ידע שעבדו העבד הנאמן מאוד אוהב לשמוע מוזיקה. והנה הנגן התחיל לנגן איזשהו ניגון ואמר אותו עבד, רק רגע, אני רק אקשיב לניגון הזה דקה אחת או שתיים, מיד אני חוזר חזרה לאוצר המלך וממשיך לאסוף. והנה הוא יושב ומאזין דקה אחת או שתיים, חוזר חזרה לאוצר המלך וממשיך למלא את החביות. והנה הנגן מחליף ניגון, ועבד המלך אומר, או, יש ניגון חדש, אולי אני אקשיב עוד דקה אחת, עוד שתי דקות, ואז אני מיד יחזור לאוצר המלך. וכך הוא עושה וחוזר, והנגן שוב פעם מחליף ניגון, וככה העבד כל הזמן נע ונד בין איסוף אוצרות מאוצר המלך לבין שמיעת הניגונים הנעימים של המנגן. ובסופו של דבר, כאשר השעון כבר מגיע לשתיים בצהריים ועבדי המלך מצווים על העבד הנאמן לצאת כיוון שהגיע זמנו לסיום, נגמר הזמן שהוקצב לו לאסוף את אותם אוצרות, רואה העבד הנאמן שבעצם הוא כמעט לא הצליח לאסוף שום דבר, הוא בזבז את זמנו בשביל להקשיב לכמה ניגונים נעימים. באותו אופן אומר החפץ חיים, ככה החיים שלנו. אם האדם מבלה ומבזבז את זמנו בשביל להנות מהנאות חולפות בעולם הזה, ולא מנצל את העולם הזה בשביל לאסוף לעצמו ולבנות לעצמו מערכות רוחניות נצחיות, אזי הוא בזבז את זמנו. אבל בהקשר שלנו נאמר, שהאדם היה רוצה להישאר בעולם הזה כמה שיותר בשביל לבנות לעצמו מערכות רוחניות, לאסוף לעצמו אוצרות רוחניים לקראת העולם הבא. ולכן תהליך המוות מלווה בשתי תחושות מנוגדות וסותרות. מצד אחד ישנו צער, אבל הצער הוא רק על סיום זמן העבודה, זה הכל. הצער הוא לא בגלל החידלון, הצער הוא רק על סיום זמן העבודה. אבל השמחה מצד שני, ישנה שמחה של מעבר לעולם הנצח, שמחה של מעבר לעולם קבלת השכר. ולכן הרב טיקוצ'ינסקי בספרו גשר החיים, כאשר הוא מתאר את תהליך המוות ומביא מובאות איך צריך להתייחס ואיך ראוי להתייחס לתהליך המוות, כך הוא אומר. רק נאמר בסוגריים שרב טיקוצ'ינסקי הוא איש מחשבה והלכה בין זמננו. וככה מביא הרב טיקוצ'ינסקי מהרמב"ן בתורת האדם, לא על ההפסד הגופני, אלא על אובדן סגולת החיים שבאמצעותה האדם מכין את עצמו לעולם הבא, יש להצטער ויש להתאבל. כלומר, האבל האמיתי על האדם הנפטר זה רק בגלל שאותו אדם הפסיד את זמן העבודה שלו, הפסיד את סגולת החיים שבאמצעותה הוא יכול להכין את עצמו לעולם הבא. נאמר בסוגריים, כאשר אדם נפטר ובאים להספיד אותו ולהגיד דברים בשפחו, ואני מדבר אפילו בקרב ציבור שהוא רחוק מדרך התורה ומדרך ההשקפת עולם שאני תיארתי כרגע, כאשר מספידים את האדם, בדרך כלל משבחים את מידותיו,
את הנהגותיו. אף פעם לא שמעתי ששיפחו את האדם כמה הוא אכל וכמה בניינים הוא בנה ובאיזה מכוניות פאר הוא נסע. הדברים האלה כמעט ולא נשמעים. והסיבה היא שגם אנשים שרחוקים מהשקפת העולם שתיארתי, בסופו של דבר ברגע האמת כולם מרגישים בפנימיותם שתכליתו ומטרתו של האדם זה תכלית ומטרה רוחנית בלבד. ולכן משבחים רק את המערכות הרוחניות שבאדם, ולא מתארים הישגים רוחניים והישגים חומריים והנאות חומריות שהיו לאדם הנפטר. ממשיך ואומר הרב טיקוצ'ינסקי, בלידה הם שמחים והוא בוכה, במוות הם בוכים והוא שמח. כלומר, בלידה האנשים הסובבים הם שמחים, אבל האדם עצמו בוכה כיוון שהוא ירד לעולם הגשמי הזה. הנשמה נפטרה מהעולם הרוחני. במוות הם בוכים והוא שמח. כלומר, במוות הקרובים הם בוכים, אבל האדם עצמו, נשמתו של האדם בעצם היא שמחה. השמחה הראשונה, אומר הרב טיקוצ'ינסקי, והיללה האחרונה אינם קשורים לאדם עצמו, אלא רק לסובבים אותו. כלומר, הסובבים בעצם יש להם את הצער, צער שהסתלק מהם, הסתלק מהם אדם קרוב, ודאי שהוא צער עמוק מאוד, אבל זה לא צערו של הנפטר. צערו של הנפטר, אומר הרב טיקוצ'ינסקי, זה רק כיוון שהוא איבד את סגולת החיים. כתוב בספר קהלת, טוב ללכת לבית האבל מללכת לבית המשתה, כאשר הוא סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. כלומר, טוב יותר ללכת לבית האבל מאשר לבית המשתה, כיוון שבבית האבל האדם יבין ויראה ויתבונן שזה סוף האדם, ואם זה סוף האדם, האדם החי ייתן לליבו ויסיק את המסקנות. נסכם את הדברים ונאמר שהמוות למעשה נותן פרספקטיבה נכונה על החיים ומשמעות לחיים, שהרי המוות הוא רק מעבר בין העולם הזה לבין העולם הבא. החיים הם בעצם רק מעבר קצר, הם רק מעבר קצר בדרך לעולם הנצחי, ואם כן המוות אינו חידלון בשום פנים, המוות הוא רק מעבר מעולם הזה לעולם הבא. החיים הם לא כל מהותו של האדם, אלא רק חלק קטן ממהותו של האדם, חלק חשוב של צבירת מערכות רוחניות לקראת העולם הבא, אבל חלק קטן. החיים הם לא כל תכליתו ומטרתו של האדם, החיים הם רק אמצעי בשביל להגיע לתכלית הרוחנית. התכלית של החיים, הפתרון של חידת החיים על פי ספרי הקבלה, זה שהאדם יכין לעצמו מערכת רוחנית נצחית בעולם הבא. תכלית החיים, זו מטרת החיים, בשביל זה האדם נברא. נמצא שהמוות בעצם מעמיד את האדם מול חידת החיים ונותן פתרון לשאלה של חידת החיים. המוות בעצם נותן לאדם את הפתרון לשאלה בשביל מה אנחנו חיים. אני רוצה להקריא לכם קטע נוסף מספרו של הרב טיקוצ'ינסקי, גשר החיים, שמסכם את הדברים, וכך הוא אומר. מהדברים האמורים, כל מה שדיברנו עד עכשיו, אתה למד שזיכרון יום המיטה שדיברו עליו חז"ל אינו בא לעורר עצבנות ולגרש שמחה והנאה מהעולם הזה. אבל מטרת הזיכרון היא שלא לשכוח שהאדם הוא בן חולף ועובר ושנות חייו קצובות ועומדות, ומתוך כך ישכיל לדעת שיש מטרה לחייו העוברים וידע להוקיר אותם, לבל יחלפו ויגוזו להבל וריק, והיה הוא כלא היה. זיכרון המציאות הפשוטה והברורה הזו, לא זו בלבד שאינו מעורר עצבנות, אלא אדרבה, הוא מחסל את הדאגות השכיחות בהבלי העולם הזה, שרובם הם הבלים ודמיונות, ואין להם קיום. וכשאדם מחוסר דאגות בענייני העולם הזה, מוחו פנוי למחשבות תכליתיות, והן ממלאות אותו חדווה נפשית. שהרי אם האדם יודע, אני רק מסכם את הדברים, אם האדם יודע, אומר הרב טיקוצ'ינסקי, שמטרת ותכלית החיים זה לבנות לעצמו מערכת רוחנית לקראת העולם הבא, אז הוא מתייחס באופן שונה לחלוטין לכל היסורים והסבל ולכל
הדברים הקשים שחלקם הבלים בעולם הזה. האדם יודע שעיקר תכליתו זה בעולם הבא. עוד כמה פנינים לפני סיום מספרו של הרב טיקוצ'ינסקי. הוויית האדם בעולם הזה, או שהם גשר למוות, או שהם גשר לחיים. אדם שחושב שהמוות זה חידלון, אז בעצם החיים שלו זה גשר למוות. אדם שיודע שהחיים הנצחיים שלו הם בעולם הבא, אז בעצם החיים, המוות, זה גשר לחיים. אדם, אומר הרב טיקוצ'ינסקי, שאין משמעות לחייו, אין ערך אמיתי לחייו, אבל אדם שיש משמעות לחייו, אין לו ערך גדול יותר מהחיים, שהרי החיים בונים לו מערכות רוחניות לקראת העולם הנצחי. אדם שחייו הם רק מעבר לקראת המוות, כל חייו הם כסיסה אחת ארוכה. האדם מרגע לידתו נכנס למלכודת המוות שאין להימלט ממנה. כל מעשיו של האדם אין להם שום משמעות, כיוון שהכל הולך לקראת החידלון המוחלט. אבל אדם שחייו הם מעבר לקראת החיים האמיתיים, הרי יש טעם ומשמעות לכל דבר שאדם עובר, וכן לסבל וייסורים וכדומה. עוד אומר הרב טיקוצ'ינסקי, אם המוות חידלון, אין מטרה לחיים, ואם יש מטרה לחיים, אין המוות חידלון. לאדם אחד אין חיים במציאות, ולאדם אחר אין מוות במציאות. ועוד דברי סיכום מספרו של הרב יואל שוורץ, וכך הוא כותב. ההבדל בין פחד המוות של המאמין ובין פחד של קטן אמנה הוא בזה שהמאמין פוחד מדבר ידוע. פחדו אינו פחד משתק ומהמם, אלא להפך, הוא מעורר אותו לנצל את זמנו ולהכין צידה לדרך הנצחית. הרגשתו היא כי היום קצר והמלאכה מרובה. העובדה שסופו יהיה כסוף כל האדם אינה מצערת אותו, אלא מעוררת אותו לפעולה חיובית. אבל מי שאומר, אכול ושתו כי מחר נמות, הוא למעשה מנסה להתעלם מן המיטה ולהשכיח את פחדו מן הסוף הבלתי נמנע על ידי הנאות העולם הזה. וכשהוא מגיע לגיל שבו אינו מסוגל עוד ליהנות מהעולם הזה, הרי הוא משול כמת. הרי הוא מתקרב והולך אל מעבר למחיצה שאינו יודע מה נמצא בצדה האחר, והאימה הנוראה משתקת את פעולותיו. לעומתו, מגביר הזקן המאמין את פעילותו, והוא מנסה לחטוף מן העולם הזה ככל האפשר יותר מצוות, מעשים טובים, ולבנות לעצמו מערכת רוחנית לקראת העולם הבא. עד כאן הדברים, ואני רוצה לפני סיום להגיד שאני פעם אחת עברתי את השיחה הזו בבית הקרם, באחד המקומות, וניגשה לאישה בסוף השיחה ואמרה, תראה, הדברים נורא מסודרים, נורא ברורים, אבל מה עם החלק הרגשי? מה עם החלק הרגשי שאנחנו מרגישים צער על אדם שנפטר? וכך עניתי לה, ומאז, בזכותה, וכך אני מסיים את השיחה, כי הדברים מאוד חשובים. החלק הרגשי, הצער שלנו שאדם נפטר, ודאי שהוא חלק רגשי חזק ועמוק שאי אפשר להתעלם ממנו. אבל כאשר הדברים מסודרים לנו בראש, כאשר המערכת ברורה לנו, ואנחנו יודעים שאדם הנפטר אינו הולך לקראת אבדון, אלא הולך לקראת חיים נצחיים, המבט שלנו והיחס שלנו שונה לחלוטין. משל למה הדבר דומה? משל להורים שצריכים לשלוח את הבן שלהם לימודים בחוץ לארץ, והם יודעים שהכל לטובתו של הבן, אבל יש להם את הצער ויש להם את העוגמת נפש שלא יראו את בנם במשך זמנים ארוכים, חודשים ואולי אפילו שנים רבות. אבל עם ההרגשה הזו, עם הצער הזה, אותם הורים בסופו של דבר שמחים ומרוצים, כי הם יודעים שהבן שלהם בסופו של דבר מגיע לטוב האמיתי. וככה ראוי להתאמץ, ואני מדגיש להתאמץ כי הדברים קשים, ראוי להתאמץ ולהבין שגם כאשר נפטר לנו אדם קרוב, בסופו של דבר אותו אדם קרוב מגיע לעולם הנצחי, לעולם הנשמה, הוא חוזר חזרה למקורו, וודאי שהוא שמח יותר בעולם האמת, בעולם האמיתי. אני מודה לכם מאוד על ההזנה, אני מודה לטכנאי שישב מולי,
ואני מאחל לכם המשך האזנה הריבה.